בסדר? אתה יודע שלאחרונה אנחנו נאלצנו לבנות מנחת מסוקים בבית הספר כדי לפנות את כל התלמידים שהצבנו אותך לבית החולים. אנחנו חייבים לשים לזה סוף, זוהר. לכן התכנסנו כאן כדי לשחק משחק. עכשיו משחקים משחק? עכשיו. אבל אני הרופא. לא, זה קומדיאנט אתה. לא משחק הזה. זה משחק שנקרא מבחן רושרח. רושרח. משחק או מבחן? משחק. אני אראה לך כרטיסיות עם ציורים עליהם, ואתה בדיוק תגיד לי מה הדבר הראשון שעולה לך לראש. עולה לי אדם. לא. כשאתה רואה את התמונות, מה זה עושה לך? במשחק אסוציאציות. זה נורא פשוט. בבקשה, 3, 4, מתחילים. מה אתה רואה כאן? רוטוויילר מתקיף חתולה ברחוב. כן. וכאן מה אני רואה? פה אני רואה 2 ילדים הולכים מכות בהפסקה. כן. איפה בדיוק אתה רואה את ההפסקה? פה. כן. כן. פה אני רואה אגרטל עם צמח. טוב זוהר, טוב, יפה, תמשיך. כן, אני לוקח את מנשה ואני דופק לו אגרטל על הראש ואז הוא הופך לצמח ואז אני מנקנק אותו, אני חונק אותו והוא צועק לי תעזוב אותי ואני אגיד לו שניצל זה ביקשת, אני אעשה לך שניצל, פריך או לא פריך ואני אעשה את זה ככה. זוהר, בוא נעצור כאן, בסדר? בוא נעצור כאן. יופי, תודה, בדיוק מה שחשבתי. אתה סובל מקוצר ראייה, לך תראה אחות. זה כבר לא הבעיה שלי. אבל הייתי טוב? דיקי, הייתי רוצה להחליף מילה. כוח לבחינה היום. כבר שתתפס לי היד מרוב כתיבה. בשביל מה בכלל צריכה נסע? שזה הולך להיות מבחן אמריקאי. אבל היא צריכה לכתוב את הכל כאילו? כן, ועוד באנגלית. יואו, אני מה זה מודאגת. למה, מתוקה שלי? אני לא התכוננתי בכלל. אוי, באמת, אהבת החיים שלי. אוי, הנשמה של המדינה. אוי, העיניים הכי יפות שאני רואה כל בוקר שאני באה לבית ספר. דברי כבר. בשביל מה אני פה? אני אתן לך להעתיק. מה? את כן התכוננת למבחן? ברוך. אבל אי אפשר להתכונן למבחן הזה, זה מבחן קיום. אוי, אולי תנוחי. אם את חושבת שזה כל כך חכמה, אז מה יש לך לומר על זה? מה זה? מה שאני עשיתי זה פשוט, אני לקחתי את כל ספרי הלימוד שלנו, אני גזרתי אותם קטן, ומה שאני הולכת לעשות, אני הולכת לשים אותם בתוך המעיל הזה. פשוט, אני חשבתי על הכל. כן, ואם נגיד תהיה שאלה, מתי פרצה מלחמת העולם השלישית? איך תדעי איזה פתק לפתוח? מה הבעיה? תהיה שאלה כזאת, אני אדע איך לענות. נו. מה? מתי פרצה מלחמת העולם השלישית? כאילו, את שואלת? ברור. מה הבעיה? כאילו, עכשיו רוצה שאני אענה לך. ברור. הנה, אני עונה. הנה, מיד אני עונה. שרה אהרונסון. לא, רגע, הנה. פה עוד תשך. לא, רגע, זה היה פה. לא, יאללה, סטופ. לא, רגע, הנה. מה, כאילו, את נורא מצחיקה. כאילו, את השאלה הכי קלה שאלת. לא יכול קצת לסבך. מה הבעיה? לא, זה כאילו, מלחמת העולם הראשונה, היא פרצה, נכון? 1917. מיד אחרי זה הייתה מלחמת העולם השנייה. אוטוטו, איך שהם באו, עולים לארץ אחרי העלייה השלישית. לא, הם שתו גזוז. איך הוא כן נירנברג? הנה, אנסרה. לא, רגע. מה זה שרה אהרונסון? כל פעם עולה לי שרה אהרונסון. הנה, חווה סינית, לא. זה היה פה. איפה מת כדי? מי זה? שלום ואבשלוש. שלום אנוש. אוי, אתם משגעים. פשוט נהדרים. תראו, היום אנחנו נעשה שיעור יוגה. ואני עושה את זה כדי להרגיע אתכם לפני הבחינה. בסדר? אז הייתי רוצה מכם שתשכבו בבקשה על המזרונים. בסדר? וכנסו לתוך הדבר הזה, שנקרא יוגה. מי שיכול שירים רגליים למעלה. כן, יופי. ומי שיכול, רק מי שיכול, שיעמוד על הראש כמו קטשופ, כדי להוציא מחשבות מלחיצות. בסדר? אז יופי, קדימה. בואו נראה מה קורה כאן. יופי, לא, בואו. רגע, זוהר. בוא, אתה צריך להשתחרר, זה לא עבודה טובה. אז רק בדיוק לשחרר. טוב מאוד.
יופי. עכשיו, כשהחמצן ירד למוח, אנחנו, איך אומרים, פחות לחוצים, כי פחות... זה יותר! יופי, נהדר. עכשיו תאמרו לי, מי יודע מה זה דמיון מודרך? כן, דריה? זה שאנחנו מדמיינים ואתה דורך עלינו. בואו, לא לפזר. דריה, אני רוצה שתתרכזו ותהיו מרוכזים ממש כמו סירופ פטל. כן, סירופ פטל, וכל אחד עכשיו שישכב בצורת קרואסון. כל אחד שורב בדיוק בצורת קרואסון. דהיינו, אתה הולך לפתוח לנו את הצורה. לא, חס וחלילה, אני הולך לפתוח לכם את הצ'קרות. בסדר? בבקשה, בואו נעבוד ונפתוח אחד-אחד. יופי, משתחררת, טוב מאוד. טוב מאוד. בואו נראה פה חמוטל, אני רוצה שתשתחררי, אל תפחדי. בואי, תרפי את הידיים, תני לי. וגם את הראש תרפי. טוב מאוד. מרגישה הרבה יותר טוב, ממש הרגשתי שישתחרר לך. בואו נראה מה קורה כאן. יופי. כאן בואו נמשוך את הצ'קרות הצידה. בטח, יופי, אתם מרגישים? טוב מאוד. פה. בואי נשחרר. יופי, מצוין. טוב מאוד. עכשיו, שפתחנו את הצ'קרות ואנחנו משוחררים, אני רוצה לקחת אתכם למסע קטן. מסע קטן בחוף הים, אתם בחוף הים עכשיו. רוח נעימה ככה מלטפת את פניכם. אתם עם מגבת ואתם עורכים קרם. מזג אוויר מצוין. וממש אתם ככה מוציאים משהו קר ואתם שותים והחיים משגעים. וככה הגלים עושים לכם פופוש. והמציל מוציא דגל שחור. ומדוזה קטנטנה ככה מגיעה לחוף, ואחריה מגיעה להקה שלמה של מדוזות. ואחר כך שני קרישים ככה דוהרים לתוך החוף, וברקודות ופירינאות ולוויתנים ואין סוף שרצים, קופצים מהמים, ואתם בלחץ. ואמא צועקת, אני לא רוצת אותו! נשארה הילד, והיא צועקת, ובין המכות, בום, כדור קטן נכנס בראש, ימינה שמאלה. מה לעשות? לא יודעים מה קרה. לעצום עיניים. ניסיון. מרגלית, שומעים? תלמידים יקרים, היום כל העיניים נשואות אליכם. אתם העתיד שלי, של העם הזה, כולו, מונח על כתפיכם הרצוצות. חשוב שתבינו, במיוחד אתה, מנשה. המבחן הזה יקבע איך יראו חייכם. אז קדימה, וזכרו, הכי חשוב, בלי פאניקה. אני חוזרת, בלי פאניקה. אם משהו לא ברור, אפשר לשאול אותי, אוקיי? המורה. כן, סלע. מה התשובה בשאלה אחת? באמת, סוהר, אתה לא מצפה שאני פשוט אתן לך את התשובה. כן, לא. אתה צריך לחשוב לבד. ולמחוק את מה שסימנת, כי זה לא בכיוון אפילו. איפה אתה חי? סוהר פשע. חמש. שוש. בשאלה של כמה זמן נמשכה מלחמת ששת הימים, התשובה זה ג'? מה תשתגע? רק לארגן את הטנקים זה 7 ימים. 7. נכון. הייתי במקומך, הייתי מחליפה לבית. בשאלה 10 רשמת א'? כן, אני חושב שזאת התשובה הנכונה. אתה בטוח? אתה לא רוצה להחליף לבית? אוי, בית, אולי זה בית. אתה משוכנע? אולי זה בכל זאת א'. או שזה ב'. אני הייתי רושמת א' וזהו. תרשום ב', כולם רשמו ב'.
למרות שזה עדיין יכול להיות א'. ב'. אוי, אוי, אוי. עוד מישהו צריך עזרה? אני. בית ספר חבצלות שלו. הלו? כן, בטח שאני מזהה אותך, גברת רחופר, מה שלומך? נכון, את צודקת, זה באמת לא ענייני, אבל... מה? התוצאות של המבחנים הגיעו? כן? מה את אומרת? לא, היא לא פה כרגע, אבל אני מבטיחה לך שאני אמסור לה. היא לא פה כרגע, שלום. אינשאללה, לא תבואי לי בחלום. רות כפרות, את שם? מי זאת? רוני סופרסטאר, מי זאת? תכנסי, תעשי טובה, הגיעה התוצאות של המבחנים. אז תשמעי, יש לי חדשות טובות בשבילך ורעות בשבילך. הרעות שתלמידי כיתה ו'3 כולם נכשלו במבחנים. הטובות זה שאת טסה בעוד שעתיים לסין. את יכולה להביא לי משהו קטן מהדיוטי פרי? אבל את פה, אני רואה אותה. אני מקווה שהכנת לעצמך דרכון מסין. אני לא יכולה על זה. כאן, יד עוד אחד. תרביץ. טוב מאוד. ותעשי לי טובה, תביא משהו